Angry Birds, פרק ראשון, חברים אויבים, חלק א', במאים, מבית היוצר של אחים קורל, בן ולי. ילדים ילדות, שנה חדשה בפנינו. עכשיו, תהיו רגועים, נעזור לכם תמיד. והשנה יהיה לנו טיול שנתי הכי גדול בעולם, בכל ההיסטוריה. המורים יסבו לכם איפה להיות. אנא, תקשיבו. שלום לכל התלמידים והתלמידות. הכיתות שלכם יהיו בדיוק, יסבירו לכם עוד מעט. אני רוצה רק להגיד לכם שעוד מעט יחלקו אתכם לכיתות. המשך הצלחה בלימודים, ותודה רבה שבאתם לבקר אותנו. כולם, אנא בואו, אחריי. ואחרי מאיה. לי קוראים לה גרביס. אנא, בואו. בואו ילדים, קדימה. ילדים, הנה הכיתות שלכם. תלמידים ותלמידות, הנה הכיתות שלכם. הכיתה שלנו היא זאת עם המרפסת הזאת. הכיתה שלנו בעליית הגג. בואו. וואו, מדהים! איזה תיכון מדהים! איזה בית ספר מגניב! וואו. עכשיו. הגענו. דינג דונג. דינג דונג. דינג דונג. דינג דונג. דינג דון! דינג דונג! אנחנו היום נלמד שיעור טבע. שיעור טבע הוא שיעור מדעים, ושיעור מדעים הוא שיעור מאוד חשוב על נושא סביבה. בואו נלמד איך אנחנו שומרים על הסביבה. מי רוצה להגיד לי מה יותר חשוב לסביבה? החיים שלה או זיהום? ילדים, היום נלמד שיעור סרט. כל אחד יסרט סרט בעצמו. בשיעור הבא, כולם יראו את הסרט, ומי שיקבל את הציון הכי גבוה, יראו את הסרט שלו בטלוויזיה. בטלוויזיה של הבית ספר. בשיעור טבע אנחנו עכשיו עוד פעם נלמד, כי אנחנו רק יצאנו להפסקה קטנה של מים. עכשיו, על השאלה הבאה רציתי לשאול אתכם, מי יודע מה טוב לסביבה, חיים או זיהום? כן, מור. הכי טוב לחיים, הכי טוב לסביבה זה חיים, כי חיים נותנים מזון, ומזון נותן לצמחים, ולכל החי אוכל. למה האור חשוב לצמחים? מישהו? כן, ריקי. אני יודע, האור חשוב לצמחים, כי הצמחים יכולים לגדול בעזרת האור. השמש נותנת להם חום, ובכך יש להם אור. אי אפשר להשקות אותם. האמת היא שזה לא נכון. אני יודעת את התשובה. התשובה היא שהצמחים מקבלים אנרגיית אור. אנרגיית אור נותנת להם מזון. וככה הם פולטים חמצן לאוויר, ובלי החמצן לא היינו נושמים. האם זה נכון, המורה? מצוין, מאוד. אני מאוד סומכת עליך שתשתדל, אוקיי? אוקיי, המורה. ילדים, כל אחד יצא לבחוץ, ככה נוכל לצלם את הסרט. בסדר? כל אחד יצלם סרט בבית שלו. סרט שאורך בערך 2 דקות בדיוק. אוקיי, חברים? אוקיי? ועכשיו נלך למעלית כדי לרדת. קדימה, בואו. כולם לרדת. דינג דונג. כולם לרדת בבקשה. קדימה חברים, בואו נעלה.
דינג דונג. מוכנים חברים? בואו נעלה. שלח! קדימה חברים, בואו. קבוצה אחרונה, בואו. דינג דונג. ילדים, הנה המצלמות שלכם. כל אחד יצלם סרט, אוקיי? אתם יכולים לצאת. קדימה. צאו! תלמידים ותלמידות, אני רוצה שתכינו משהו, לא מהסביבה, משהו שאתם רוצים ליצור לכם. משהו בכלל לא צומח, לא חי, משהו דומם, אוקיי? כן מור, מה, כמו המצאה? כן, כמעט כמו המצאה, אבל לא בדיוק. חבל. טוב תלמידים, עכשיו נוכל לרדת למטה ונראה ממה אתם יכולים לעשות. אני אתן לכם את המצרכים כדי שתכינו, אוקיי? הם פה ממש בשולחן. תלכו למעלית ואני אתן לכם שם למטה, אוקיי? דינג דונג. דינג דונג. דינג דונג. אוקיי תלמידים, הנה אני מביאה לכם עכשיו. אוקיי, נתתי לכם כמה שקיות שבה תוכלו לאסוף כמה אביזרים שככה אתם יכולים לעשות לכם משהו, אוקיי? וואי, אני מה זה מאחר? מה אני אעשה? אוי לא. סליחה שאיחרתי המנהל, אני מה זה מצטער. למה איחרת? סליחה, פשוט הייתי צריך לעזור לאמא שלי. עזרתי לסבתא שלי, אוקיי? בסדר? אני מצטער. אני צריך להיבחן לכיתה אחת. כיתה ח' 3. אבל התחילו כבר את המבחנים. מה תעשה? אני יודע. אני אבחן מחר, טוב המורה? אני מה זה מצטער. אני אלך, טוב? טוב, בסדר. אנא יבחן לכיתה ח' 3. אבל קודם כל, לך לכיתה ח' 1 כדי להיבחן. לבדוק אם אני יכול להסתדר איתם בגלל שאתה חדש. תנסה להתחבר אליהם. טוב, ילד? סליחה, אני יכול להצטרף אליכם? פשוט המנהל אמר שאני אנסה להיות חבר שלכם, אוקיי? מצטער ילד, אתה לא יכול, מפני שאנחנו עובדים ביחד, והמורה אמר שרק 3 בתוך קבוצה אחת. אתה לא יכול. אנחנו מה זה מצטערים? אתה תוכל פעם הבאה, טוב? כן. אבא שלי בטח יסכים. אבל ננסה. אתה מסכים קרגר, אריס? מסכימים. תודה חברים, תודה. אני אלך. שנה טוב. וואי, תודה. טוב, אתה הולך לבל? איך אתה יודע את שמי? איך אתה יודע את שמי? טוב, בסדר, אני אלך. אבא, תגיד, ילד אחד שקוראים לו פנגר רוצה לצטרף אלינו לצילום. אתה מרשה לו? לא, אני לא יכול. אני מצטער לבל, אבל אי אפשר. בסדר, אני אלך אליו. הנה אתה לבד, אתה מרשה? יש לך מרשה? מצטער, אבל הוא לא מרשה. בסדר? טוב, בסדר. אתה תשלם על זה. שלושתכם. קרגר, לבל ואריס. אתם תקפאו עכשיו. נוסו הבוס. שלבלבגו. צבא החזירים הגדול. קום עכשיו. צבא הציידים.
צבא הקרח, תקפיאו את הכל, ותוך רגע כל העולם ייהרס. קומו! זוזו, מהר! אני רוצה לראות מה קרה כאן. צבא החייזרים הגדול, תקפיאו את כולם, צעדים אחריי! אוי, לא! המשך יבוא.